לפעמים האדם מרגיש שיוציאו אותו מחוץ למחנה, לא אוהבים אותו, דוחים אותו, הוא נכשל בכל דבר שהוא רוצה לעשות. הרבה בדור שלנו מסתובבים עם הרגשה שלמעשה מהרגע שהם נולדו ועד הרגע הזה הם רק נכשלים ולא מצליחים, ואז הם מרגישים כביכול שהם תחויים גם בארץ וגם בשמיים, לא אוהבים אותם בארץ ולא אוהבים אותם בשמיים. רבנו אומר יסוד מאוד גדול, אם בשעה שאדם מרגיש את ההרגשה הזאת, חווה את החוויה הזאת, אם באותו רגע הוא יבין שבורא עולם עושה את זה לטובתו הנצחית, באותו רגע נפתחים לפני האדם שערים אינסופיים של תשובה, של מחילת האבונות ושל אהבת השם. כתוב בתורה שהמגדף הוציא אותו מחוץ למחנה, בגלל זה הוא גידף. אומר רבנו הרי הקדוש, אם היה מקבל באהבה את הריחוק שהרחיק אותו מחוץ למחנה, היה עושה נקב בכל העולמות, מעולם האצילות עד לעולם שלנו, וכל תפילה שהיה מבקש וכל בקשה שהיה מבקש היה מתקבלת תפילתו ובקשתו, והיה חוזר בתשובה שלמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת, התרומה עבור עזרה להפצת התורה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.